רבותיי, שאלו אותנו לגבי חתונות בין המצרים בשלושת השבועות, מי"ז בתמוז התשעה באב, האם מותר להתחתן? ובכן, כותב שכן ערוך אור חיים סימן תקנ"א סעיף ב' ובשו"ת יביע עומר חלק ו' ובחלק אור החיים סימן מ"ג ובשו"ת יכבה דעת סימן חלק א' סימן ל' ו', שם הוא מביא שלפי מנהג הספרדים ועדות המזרח מותר להתחתן בימים שבין י"ז בתמוז עד ראש חודש אב. כמובן נמנעים מלהתחתן מליל ראש חודש אב, כן, מליל ראש חודש אב כבר לא מתחתנים עד אחרי תשעה באב. לדעת אשכנזים זה כמובן לא מתחתנים מי"ז בתמוז עד אחרי תשעה באב, כך כותב הרמ"א, חזק וברור.